בונה. חדש מחטיא את הכדור, עכשיו ביסקוט. ביסקוט, צריך להוציא לכפיר אדרי, לא מוציא! וכובש! החילוף של שיר קם מהספסל ומקפיץ את האדומים של הפועל תל אביב ביציאה וגורם לאבוקסיס לשחרר כמה דמעות של אושר, לשלום תקווה לחייך. הפועל תל אביב 1-0. אנחנו הצענו לו להוציא את הכדור החוצה לאדרי, אבל הוא עושה הטעיה. ומי שיש חלק בשער הזה זה לבדש, הוא מסיד את הכדור עם הראש, מעביר אותו לביסקוויט שהוא עושה הטעיה נהדרת, בועט לפינת מוקר ומפקיע שער נהדר. איזה שער! כדור שפשף, אני חושב, את העמוד הקרוב, ונכנס פנימה.